שלום יוטיוב, היום נראה איך מורידים סרטונים, ראיתי כל מיני סרטונים ביוטיוב ואף אחד לא הצליח להסביר את זה כמו שצריך, אז למדתי בעצמי. נכנסים לאינטרנט, יש אתר שאני אביא לכם את הקישור אליו למטה. זה האתר, כותבים פה שם של שיר שאתם רוצים להוריד, נגיד תיכנסו ליוטיוב קודם, איזה שיר אני רוצה, נגיד אני רוצה את הנה בסדר, מה שכתב לי פה למטה. שנייה, זה טוב, אתם כאילו כותבים דודו אהרון קרוסלה פה בסקרץ', אז אני רוצה לכם פה מלא כמה רינגטונים שאתם רוצים. אתם נכנסים נגיד לזה, אתם שומעים אם בא לכם אותו, בסדר, download for iPhone, זה סתם יקפוץ לכם פה חלון למטה, תעשו שמור בשם דודו אהרון, תקראו לזה איך שבא לכם, תקראו לזה בשם של זה, דודו אהרון קרוסלה. תכנסו לאייטונס, תיכנסו בדרך היותר קלה להיכנס לאייפון. אוי, שנייה, לא לחצתי פה נכון, אני מנתק ומחבר את האייפון שלי. הנה, תיכנסו לאיפה שכתוב לכם אייפון, תיכנסו לטונס, פה אתם תסמנו את כל הרינגטונים שיש לכם ב-V, אתם רק תלחצו פה ופה ואז תוסיפו את השיר הנה דודו אהרון קרוסלה. בבקשה, תסמנו על ה-V, תלחצו דון ואפלי. עכשיו זה מסנכרן לי את זה, כבר יהיה לי את זה בפנים בתוך האייפון. לוקח על זה קצת זמן, לא הרבה, תלוי כמה מגה יש לכם במחשב. טוב, זהו, עכשיו זה באייפון שלי, להתראות יוטיוב.